Welcome. דוקטור אביוב? הוא איננו? אני מנהל פצוע. טוב, צייר, תוסיף ריפוד, אני לא אוהב נקבות רזות. שבי. עופו מכאן. ועכשיו הסתלקו מכאן שניכם. 1, 2, החוצה! אביוב. חמוטל הורוביץ. שבי. חיים קלים לא יהיו לך כאן. את רואה עם איזה טיפוסים יש לך כאן עסק. והפצועים האלה מתרבים מיום ליום, כמו שפנים. ועכשיו אומרים שהערבים יסגרו את הדרך לגמרי. כבר סגרו אותה. עד כאן זאת עובדה. זאת הייתה שערה מיוחדת, ואחרונה. שמעתי שבעלך נהרג בגליל. הוא לא היה בעלי. את ילדה אמיצה. או שפשוט את לא יודעת למה באת. אני יודעת שכמעט ואין תרופות מים יש כאן בקושי. ואת המזון צריך לגנוב מיהודים. לא מערבים. מיהודים, את מבינה? כן, לא. לא, את לא מבינה כלום. כל מה שאת יודעת זה מהספרים שאת קוראת. סליחה. בשביל אלה בבניין הזה, המלחמה כבר נגמרה. הם נתנו ידיים ורגליים נתנו? זאת מלחמה. הם רצו מדינה, אז הם נתנו. המגורים שלך שם בקצה המסדרון בצד ימין. רדי למחסן וקחי לה חלוק, ואת עובדת בחדר הפעמונים. מה שמך? חמוטל. את לא בדרך הנכונה. בדרך שלך בכיוון ההפוך. בואי, אני אראה לך. אני מבקש סליחה על המשחק של פרנג'י. אבל אין לנו הרבה הנאות פה, ושמענו שצריכה להגיע אחות יפה ולא מחויבת. אני אעשה רוזנצוויג. מי זה? זה מרקו, אח של חמו, זה שצורח. אני מקווה שכבר לא יוצא לך להכיר את שניהם. למה הוא לבוש כך? זה הבגדי העבודה שלו. אומרים שהוא מחזיק בכיס אוזן כורתה של ערבי, כקמע. אין כאן מספיק מים בשביל לכבס קישוטים. אני רוצה שיהיה כמו שצריך. לפחות בהתחלה. אני עבריה ואישו שנה. זה נכון שאמרו לך לעבוד בחדר הפעמונים במקום עבריה? כן. שושנה פתחי הדלת, שושנה סגרי התריס, שושנה רימי רגל, שושנה כל אחד מיד למיטה שלו. פתחי הדלת, שושנה רימי רגל, שושנה רימי פרנג'י, תוריד את המכנסיים, אני מגיעה אליך. רגע. שהיא תשים לי. אבל אני האחראית כאן ואני מחליטה.
מי צייר את זה? אני. התכנון שלי. הוא רק צייר. הורוביץ, תיגשי למטבח ותביאי את האוכל. שושנה פתחי הדלת, שושנה סגרי הדלת. הורוביץ! רגע עכשיו, רגע. צריכה להכיר את עצמה לפני החברים שלי. טוב, אז קוראים לי חמוטל הורוביץ, ואני בת 19 ו8 חודשים, ואני מתל אביב. אין לי הרבה ניסיון, אבל אני רוצה לעזור בכל מה שאני יכולה, טוב. זהו. ברוכה הבאה, חמוטל הורוביץ! מתכוונים לנתח אותו. בזירה משוגעת, מתעקשת להשאיר אותו בחיים. פעם אמרו את השם שלך ברדיו? פעם אחת. שלחו לך שיר. כן? מי? חבר שלי. הוא עוד החבר שלך? לא. זה אסם. כל הזמן אמא שלו ואבא שלו שולחים לו. אבל מה? ברדיו כבר נמאס להם לשמוע את השם של אסס, כבר לא משדרים לו יותר. היי פרנג'י, זה יוסף מדבר. מה קרה? אמרו ברדיו שיש בגן רינה קרמל מירנדה ששרה בצ'או צ'או ברזיל. צ'או! צ'או! זהו, אני חושב שוויתרתי עליה. היא עוד ילדה, היא אפילו לא יודעת מה זאת אהבה. למה לא תשארי קצת צחק לאפים? בבקשה. אני אלך להתקלח ואולי אני אחזור? הורוביץ, כאן לא בית הבראה. אנחנו ככה לא נוכל לעבוד בחדר הזה יחד. תתפטרי! רגע, מוטה, גם לנו יש פה מה להגיד. למה הוותק שלנו אותו דבר כמו שלך פה. ויותר טוב בשבילך שלא נעשה עכשיו הצבעה. כי בכבוד לא תצאי מזה. יאללה, תחזרי מהר. אולי נצליח להשיג ממרקו חתיכת נקניק. נעשה חפלה. החבר שלה נהרג בגליל ואתה שואל אותה על החבר שלו? מאיפה אתה יודע? זה ידוע, הוא פוצץ עצמו עם מטען חומר נפץ כדי להציל את החברים שלו. אבל אין הוכחות שהוא היה גיבור, יכול להיות שהוא בטעות נפל על המטען. אבל מה שבטוח שהוא יותר גיבור ממך. במה? אז זה שהוא יותר מת ממך. יאללה, צייר. לא רוצה. תוסיף לשמינה עוד שד. אז מה? התאהבנו בה? היא בסדר. הביוף זה רק טבעי לחדר הניתוחים. אני יודעת. אני רוצה שתדעי שזה לא עניין אישי, אלא עניין של עיקרון. כשאני שומעת שזה העיקרון ולא הכסף, אני יודעת שזה הכסף. מה הפרובלמה, שושנה חמוטל? תראי, לא הרבה יוצא לי מהחיים בבית החולים הזה, אבל להשפלות אני בפירוש לא מוכנה. אין הרבה נשים שיש להם סיכוי נגדה. זה ברוטלי. לא, ומי כמונו מכיר את החיים מהצד הזה שלהם. אבל היא מפלרטטת איתם.
מה רע בזה? קלרה, אני 3 חודשים עובדת איתם כל יום עם הדיכאונות שלהם והאגרסיות שלהם בואי תעבדי איתי בחדר הקדושים. היא תפסיק להיות חידוש בעוד איזה זמן. גם היא לא פרפקטית. הורוביץ, תורך. ככה מרדימים פה בניתוח, מר הנרקוזה. היית בניתוח? לא היה לי אומץ להיכנס. לא נורא. זה יגיע אלייך מחר. ואז אני כבר לא אהיה שם כדי לעזור לך. אסה? אסה, קרה משהו? בואי חמוטל, תכירי. זה הימו. קוראים לי חמוטל. אני האחות כאן. הוא יכול לשמוע אותי? כן. אבל הוא לא יענה לך. למה? למה? למה הוא לא רוצה? מלך! זה אני! החבר שלך. פרנג'י! הנה, הימו.
אני מכיר אותו מתי שהיינו ילדים ברחוב. אוהבים, שונאים. אצל החיים זה אותו דבר. הבחורות היו מתעלפות עליו בערימות. קראו לו הפה הקדוש. תיירות היו באות לראות אותו. היינו הולכים שנינו. אני וחימו במושבה הגרמנית. עברה בחורה יפה. ואני רציתי ללכת איתה. אז היא אומרת, אתה חימו. אבל זה עונש מאלוהים זה. זה עונש מאלוהים. אז אדבר. לכו לישון. מתי תלווה לי את המיטה שלך? לא מלווה. טוב. אז אני הולך לישון. לך. עשה. באות לי מחשבות. אז תספור כבשים. טוב, למתי אתה צריך אותה? די, אני לא מאמין לך. אני רוצה לישון. אז... תשאיר לי משהו. אינטר ידלס ויגלה שטטה קלור וייס ציגלה דוס ידלס גפון הנדלן דוס וזיין dein ברוב רוז'ין קס mit Mandeln שלוף שידלה שלוף בתוך שפע של כוחות דוחקים הנעורים אל הטרגי ומרשים ברצון לעצבות למצוץ את דמם חסר הניסיון. מכאן נובעת גם הנכונות הנצחית של הנוער להסתכן ולהושיט יד אחים לכל ייסורי הרוח. ניטשה. לא? חמוטל, אני לא צריך לקבל זריקה? עוד לא, אתמול כמעט שכחת לתת לי. אבל לא שכחתי. אני רוצה אותה עכשיו. תעזבי קצת את חימו, יש גם אחרים. הוא גם לא יברח. למשל. עוד לא צורך לקבל זריקה. מה אתה עושה פה בשעה כזאת? אני מבקש שתסלחי לי. לא הייתי יכול לבוא היום, ושמעתי שהעבירו אותו לפה. אז עכשיו באתי. אני מרקו, האח שלו. ואיך תחזור? יש לי אופניים.
לאמא שלו ולאבא שלו. אמרתי שהוא מת. לא רציתי שאמא שלו תראה אותו ככה. איזה מין שם זה? חימו. זה על שם האחות הצעירה של הסבתא שלנו. קראו לה הימה. היא ירדה יום אחד למרתף של הבית שלה בצפת, בלי שאף אחד יראה, בשביל למדוד את השמלת כלה של שרה, אחותה, שעמדה להתחתן. זה היה בכ"ד בטבת תקצ"ז. היום מה שהיה בו רעידת האדמה הגדולה שהחריבה את צפת. בית התמוטט, והימה נלכדה במרתף. עד היום ה-15 היא כתבה שם יומן מתוך המרתף שנשאר שלם, אבל האוויר היה נוזל ממנו החוצה, ומים לא היו לה. ביום ה-15 היא לבשה את השמלת כלה של שרה, אחותה, הדליקה נרות הבדלה, נשכבה על הרצפה, והכתה. כשמצאו אותה, הנרות הבדלה היו עדיין דולקים, והפנים שלה היו שקטים. את רואה, המוות יכול להביא מנוחה לסובלים. על מה את מסתכלת? על הפה שלך. יש לך פה כמו של חימו. פה יפה. גם עיניים יפות היו לו. יותר שחורות מהנשמה של מלאך המוות. אני צריך ללכת עכשיו. יש לי עוד דרך. אני אבוא מחר. לילה טוב. במה אתה עובד, מרקו? בביזנס. Hamutal! תחזרו לחדר ותכניסו את יורם. אתה משרת שלי, לא שלה. פרנג'י. קודם שיפסיק.
מתנה? בשבילי? ליפסטיק. אני במקומך הייתי שואל מאיפה זה. אבל אתה לא במקומי. תודה, מרקו. אל תחייך כל כך הרבה, מרקו. יש לו אקדח פרבלום בכיס למרקו, את יודעת? הוא לא מוציא אותו כי הוא מפחד. תראה לה, מרקו. אתה מוכן לעשות לי טובה? גש להביא את האוכל. אני רוצה להוציא את חימו לשמש. אמרו לך שמותר להזיז אותו? מה כבר יכול לקרות לו? אני ואתה היינו אוהבים את השמש, הימו. לשכב בלי לזוז. עד שאמרת באים לך כוכבים בעיניים. הוא ישן עכשיו. זה נראה מצחיק עליך. זאתי בטי גרייבל. הצילה את החיים שלי. הכדור נתקע לה בין הרגליים. והאם הוא לא אכפת שאת צוחקת? את יכולה לצחוק בשבילו. כולם לחכות במיטה? ביקור חולים. איפה חמוטל? היי, לא! להכפיל את הסולפה. היא משתזפת. ככה זה כל הזמן. אתה מתלונן אוכל לכם חסד. אינטליגנט שכמוך. אתה אפילו לא פצוע כמו שצריך. לא זה הבעיה. אתמול היא שכחה לתת ליורם זריקה. כמעט שכחה. אמרתי לא זה הבעיה. אז מה הבעיה? אנחנו אמרנו כבר פעם, אבל כנראה היא לא הבינה. אנחנו לא יכולים לחיות עם חימו בחדר הזה. ולמה? אז תסביר לו. לפני שהביאו את חימו לפה, אנחנו היינו מסכנים גמורים. אבל ידעו איך להתלונן. כמו אחד ששוכב ליד כיתיה וכואבת לו הרגל. לידו אנחנו כמו פירורים שנפלו מהשולחן. אפס, כלום. אפילו לא פצועים כמו שצריך. משתאים, משתער. אפילו היא מעדיפה אותו עלינו. זוהי. בגלל זה... דווקא לדוקטור יסכים. יכלו אפשרים. אני לא מבין מה כולם אוהבים בה. גם הסרסור הרואה זונות הזה. אני לא תופס. סתם, ילדה ממוצעת. סמינריסטית בנשמה. היא כמו האלוהית מהסינימה שלכם. יש קפואה. היא נוגעת בכולם, ואף אחד לא נוגע בה. נכון או לא נכון? חוץ מחימו. אבל הוא מסכן, אין לו מספיק ידיים. אלה חיים אלה? תשאלי אותו. גם כלך בגיא צל מוות לא יראה רע. מה דיברת איתה? משהו. משהו שאני לא יודע? משהו. סודות? בינינו, יא חסן. יש דברים שלא תבין. גם אם אני אנסה להסביר לך. כמו מה? כמו נשים. עשה?
יצאת ישן? כן. קר. לא. מה אתה צריך? אחד? שניים. שתיים. קר. מי אמר להזיז אותו? אחד. שתיים. בבקשה. תודה. זה בסדר. ההנהלה. אולי, אם לא היית לוקחת את חימו לשיזוף, אלא מטפלת באנשים בחדר הזה, לא היה מתפנה מקום עכשיו ליד הדלת. טוב, את זה לא אומרים לגברת בפנים. אומרים בעדינות. נותנים לה אפשרות גם לא להבין. יש לי פוקר. הבוק. לא יעזור לו למרקס. בני אדם לא נולדו שווים. אז באת לומר לי שהידיד שלך לא מרוצה מהמקום החדש שלו ליד הדלת, מה? כולם יודעים מה פירוש הדבר כששמים מישהו ליד הדלת. גם חימו. שטויות. יש מזרון אחד ליד הדלת כמו שיש מזרון אחד ליד החלון. ומישהו צריך לשכב עליו, לא? אבל למה הוא? למה לא? תארי לעצמך שלכל אחות בבית החולים הזה היה פצוע משלה. אז מה היינו עושים במזרון ליד הדלת? כמו שהימלר אמר פעם, יימח שמו וזכרו, ותסלחי לי על ההשוואה, שלכל גרמני יש יהודי משלו. ואם נוותר לכל אחד מהם, אז את מי נכניס לתנורים? אתה נבל? כן, זה מה שכולם אומרים. אני לא המצאתי את הנהלים, אני רק ממלא אותם. כן, אבל אתה ניתחת אותו למרות שידעת שאין טעם בחיים כאלה. אני רופא יפה שלי ולא פילוסוף. התפקיד שלי להעריך את החיים ולא למצוא את הטעם עבורם. לזה דואגים אחרים. אסה רוזנצוויג למשל. כן, אבל אי אפשר להשאיר אותו בחיים ולהתייחס אליו כאילו היה מת. מידלה. בשביל זה את נמצאת פה. אז יש מסיבה פה. שותים את דמו של הצלוב ואותנו לא הזמינו. אלכוהוליסט, פורקולה. אין לי תרופות מספיק בשביל החולים ואתה שותה הכל. פיזדה מתי. הרגיז אותך אתה איש הזקן. הם כולם מחכים שהוא ימות. גם הרופאים. אבל בגלל זה יש לך אותי. את רואה ככה את חימו ואת עדיין מאמינה באלוהים שלך?
כמו שרה, ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו בה מכל הצר לקרב. היות ואני ממילא כבר ראיתי את הישבן הערום של כל אחד מכם, אין שום סיבה שתתנהגו אחרת עכשיו שאני אגור בחדר הזה. אם לא אכפת לכם להסתובב, אני רוצה ללבוש פיג'מה. אסתר וויליאמס. יאללה, לך לישון. יש משהו מנחם במחשבה שאת כרוכה אחרי הגולם הזה. יש תקווה, כשנהיה חולים ומכוערים, יהיה מישהו שימצא דרכנו התעלות רוחנית ובינתיים גם ינגב לנו את התחת. מחשבה טובה. אני אוהב את זה. די, לא עוד פעם, תעשי שהוא יפסיק. את הבטחת.
רבי, תני לו. תעזבי אותו. הוא בסך הכל רוצה להגיד משהו לאלוהים. מלאי המזון בירושלים להוציא את מה שנאגר בשוק השחור מוצו סרגסקו, לא הגיע משלוח הוא יצחיק אתכם. שלום לכם! שלום. מה שלומכם? אתה נשוי אתה? בחור יפה. אתה נשוי? אני כן. אז ככה, בדרך הנה נכנסתי לבית מרקחת. שאלתי את הרוקח, יש לך מנת רעל? בשביל מה? בשביל החותנת שלי. אז הוא שאל, יש לך רצפט מהרופא? אמרתי לא, אבל יש לי תמונה של החותנת. את יודעת, את מזכירה לי איזה בחורה שהכרתי בוויטמן. לפני כמה שנים. אני? וואלה, בא לי לבכות מהבדיחות של זה. טוב, זה הומור ירושלמי. אתה רוצה על ירושלמי? מאיפה אתה יודע שהוא ירושלמי? בגלל המצור. יש רק אומנים מקומיים. תגיד לי, אתה ירושלמי? ירושלמי אחד נכנס לקרון רכבת, רואה בחור יושב, מוציא בננה משקית, מקלף אותה, ממליח אותה וזורק אותה החוצה. וואלה, כבר יותר טוב השטויות שלך. פעם. יאללה, תעשה מלפפון. הירושלמי שואל... יאללה. למה אתה עושה את זה? ממליח, זורק, אז הבחור אומר, אתה רוצה את האמת? אז אגיד לך, אני לא אוהב, פשוט לא אוהב מלפפון צעיר, טרי, ישר מהשדה. זה מה שיש לי ביד. ועכשיו, ladies and gentlemen. אני אקלף אותו בעולה. מי רוצה קליפת ריח של מלפפון טרי? תביא לי. תביא לי, אני אף פעם לא מקבל. אתה לך תאכל בוויטמן. חמוטל. רוצה? היא רוצה את המלפפון, היא רוצה.
למה אני לא שומע מחיאות כפיים? אז אני אומר שאת צריכה להתחתן איתו. מה? אמרתי שאת צריכה להתחתן עם חימו. מה אתה רוצה, פרנג'י? משעמם לך? לא קורה פה מספיק? אסה, תסביר לה. זה או הארוס או הטנטוס. מה אתה מביא לה את המילים האלה? תתחתני איתו, וזהו. יהיה הכי טוב לכולם, גם בשבילך. יגידו אותך ברדיו. את תחשבי על זה, על מה שאני אמרתי. למה תוך שעה אני יכול להביא לפה רב? תיזהר, פרנג'י. אני כבר לא מפחד ממך יותר, מרקו. למה אין לך יותר על מי לשמור? דבר לאט. היא עושה בשביל חימו. היא באמת קדושה. אז אני לא מאמין. כל אחד עושה בשביל עצמו, יש רק אינטרסים בעולם. למה? למה לחטט ולחטט בתוך הנשמה של הבן אדם ולחפש דברים שאלוהים בכוונה קבר עמוק? אבל אתה, אם היית יכול להיכנס אצלה עמוק, לא היית אומר לא. רק זה אני יכול לעשות בשביל חימו. לא לקחת את הבחורה שלו. אבל אתה לא יכול לעשות את הדבר היחיד שהוא באמת רוצה. לא. וזה מה שאתה רוצה מחמוטל, אה? שתעשה את מה שאתה צריך לעשות. תודה, מרקו. אחר כך אולי אנחנו נסלח לך. תבכה, תבכה חביבי, תבכה הרבה. איפה היא תתחתן איתו? היא בדיוק כמוני וכמוך. היא מחכה שמרקו יוציא את האקדח מהכיס. היא לא. אתה אומר שהיא לא בגלל שאני אמרתי שהיא כן. היא לא! היא אישה! משיח בן דוד, היא בת מלך. וזהו זה. היא כמו כולם. היא אוהבת להרגיש קדושה מעונה, זו הרגשה סקסית. פרנג'י זה השיא שלה. אתה צייר? כן. צייר! אתה לא מבין שום דבר בדברים אמיתיים. תראה את החימו הזה. חתיכת כלום, אפס. חלמה. והיא יושבת מודבקת לנשמה שלו, כמו קדושה. עכשיו פה תצייר שתי פיות. אחד כמו אבן ואחד כמו פרח. והם מתנשקים. ותעלומות תמחוק. אז בשביל זה היא תתחתן איתו. בשביל מה היא תתחתן איתו? בשביל החיים, זה בשביל מה? בשביל אלו שבחיים? בשביל החיים. בשביל החיים. אבל אסור לשכוח שגם המרתפים השחורים של הנשמה נבראו בצלם אלוהים. בצלם השטן. כן. אבל מי ברא את השטן? תישארי עוד. אני אלך. אני מפחדת שמרקו הלך ויעשו משהו לכם.
מחפשים אותך. אתה אפס פחדן, פרנצ'י. תראי, אני הייתי איתו בקלף שהוא הלך. אני זרקתי אבנים בעורבים שלא יכלו לו את העיניים שלו שכבר היו בחוץ. העורבים ירדו עלינו ואני צעקתי קישטה. יאללה קישטה! וזרקתי אבנים עד שבאו להציל אותו. אבל את מה הצילו? את מה? הכל מה שהיה שווה הלך עם הכלבים. עכשיו הצ'אנס שלנו שהוא יתחתן. פרנצ'י, הוא שומע אותך. לא, ככה המצב. יש כדור בפרבלום של מרקו ויש את. יש לו כדור או את. אז זהו שיתחתן וייתן לנו לחיות בשקט. טוב. טוב מה? מה שאתה רוצה. אז תתחתני איתו. אנג'י, די. אני יותר אוהב את חימו פרח ממך. ואני הכרתי אותו לא רק מתי שנהיה גולם, אלא גם מתי שהיה חימו. מלך ירושלים. היי, פרנצ'י! פרנצ'י, אתה שומע אותי? זה יוסף מדבר. מה? בן גוריון אמר ברדיו שיש מדינה. מדינת ישראל. מדינת ישראל זה בתל אביב, פה יש מצור. בשביל זה קראת לי! עוד אחד? קרוב. קרוב. הבחורות היו בבוקר, אז הבחורים היו לילות וגם ימים. אם הבחורות היו קמים, אז הבחורים היו קמים. עובדים, עובדים, עובדים. בשביל זה הם גנבו את השמפניה? אם זה כל העניין, אז להיות נזירה זה פרס מהשמיים. רק יהודים מסוגלים להתרחץ בשמפניה במקום לשתות אותה. הבחורות היו כמוני, הבחורים היו כמוני. לא הייתה נסיגה משום יישוב יהודי. המצור על ירושלים נפרץ. היום נכנסה לירושלים שיירת אספקה. כשהייתי קטנה, הייתי זורקת את השמיכה, כדי שההורים שלי יבואו לחסות אותי. אבל הם לא ידעו שזרקתי, אז אני סתם קפאתי מקור. בוא למסיבה, פרנצ'י. לא. ואני רוצה לומר לכם שלא הייתה שום סיבה למצור כל כך ארוך. כי אם הדרג המחליט היה בא לחזית, במקום לשבת ולהתעסק בעיצוב פני האומה, לא הייתה נגרמת לנו כל הבושה והחרפה הזאת. אז גם הדרג המחליט נגדך. אלא מה? ישו עומד בחצר וצד זבובים. פתאום מריה צועקת לו, ישו! תיירים!
יש שעוזב את הזבובים ונעמד בפוזה של... צלוף. לחיינו? שום דבר לא יהרוס לי היום את המסעודה. עוד יומיים תחזרי לך לתל אביב ותוכלי להריח קצת את השטן, ואת? תישארו פה לבד? אני אשאר לי במנזר הזה ורקב לי בחטאים המטונפים שלי. חטאים? לך? האיומים. הנה, מה את חושבת? גם הבעיוף עשה את כל הנשף הזה רק בשביל שהוא יוכל לגעת לך קצת באחוריים. אל תרקדי איתי. תרקדי איתי? למה שלא תרקדי איתי? למשל. אתה שיכור מדי. גם את. לכי לך, כולך. Tuyo es mi corazón, gozo de mi querer. Mujer de mi ilusión, mi amor, te conseguiré. Your voice like the echo of a sound, and when you're near my heart, can't take a sound. Tuyo es mi corazón, אני אתגעגע אלייך, חמוטל הורוביץ. tuyo es todo mi ser, tuyo es mi mujer, y a todo el corazón te lo exigiré. Eres mi fe, eres mi Dios, eres mi amor. תרקוד איתי? מי גנב ממי את המשיח? אני במצב רוח רע. אני חושבת שאני באמת שיכורה. אני באתי להגיד לך שלום. את
יותר אנחנו לא נתראה. למה? כי אני לא מגיע לתל אביב כמעט. ומה? ואת בטח לא תרצי לראות אותי יותר. עכשיו אתם תקשיבו למוזיקה שלי. יא מסורס אחד, נמאסת כבר. אסה, חולה רוח שכמותך, תן לי את המזלג תכף ומיד. עכשיו אתם תקשיבו למוזיקה שלי. הרי אני יודעת שלא תראו, אז בשביל מה כל ההצגה הזאת? לתאר את הזוהמה הזאת עם קצת בח. תן לי את הרובה. לא רוצה ולא רוצה. את יודעת מה אני חושב? אני חושב שאולי ברגע זה ממש מוצאים את חימו של האח שאין לו כלום. וסוחבים אותו לגיא בנינום לשרוף את הפגר. ואת רוקדת לך ולסים עם בבונים. אפילו לא כועסת עליי כמו שצריך. צלחנית באופן מתנשא. חמוטל נסיכת הגמדים. את אפילו לא יכולת להתאפק מלבוא למסיבה. את לא אצילת נפש. גם מרקו לא. רק פרנצ'י. תראה בי. את באמת לא מבינה מה הוא אומר לך? את? נזירה של אלוהים? את אומרת לי את הדברים האלה? מה השעה? 9:10. תגיד בדיוק. 9:12. אצלי 9:11. יש לי טיסו. אומרים אומגה יותר טוב. מי אומר? מה זה ידוע? לא, נכון או לא?
אני לא מתמצא בשם. אתה מתמצא בכל דבר אתה. לאסה רוזנצוויג היקר, דרישת שלום מאמא ואבא הדואגים לך מאוד והשולחים לך את המנגינה האהובה עליך. מזכיר לי פעם שאני וחימו היינו הולכים לפיסטה במקסיקו. מצאנו איזה קולנוע אחד עם גנרטור, והוא... המנהל כל פעם שהיינו באים היה פותח לנו באקסקלוסיב. אנחנו היינו רואים את אסתר וויליאמס עם בגדים של זהב, וריקרדו מונטלבן עם הפאות, והברלנטין והוא עומד ושר לה בלי בושה. ואנחנו היינו שרים לה מהיציאה. אסתר, הרימי רגל, אסתר, סגרי התריס, אסתר, הרימי רגל, אסתר, אני מכניס. ופעם אחת היינו הולכים ברחוב וצועקים. אם נמות תקברו אותנו בהרי באבל וואד. אם נמות. ויקי זקן היה צועק, אתם לא ימות בשום באבל וואד, אתם למות בקינג ג'ורג'.